הקדוש ברוך הוא שולח את הנביא ישעיהו ואומר לו כך, לך ואמרת, והיא אומר, לך ואמרת לעם הזה, שימו שמוע ואל תבינו, וראו ראו ואל תדעו, אשמן לב העם הזה ואוזניו ארבד ועיניו אשף, ונראה בעיניו ובאוזניו ישמע ולבוא יבין ושב ורפא לו. ואומר על מתי השם, ויאמר, עד אשר ימשאו ערים מהם יושב, ובתים מעין אדם ואדמה תישאש שממה. וריחק השם את האדם ורבה עזובה בקרב הארץ. שיהיו צרות, ואז נצטרך להבין ולחשב מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ואם לא, השמן לב העם הזה, אוזניו ארבד, עיניו אשף, ונראה בעיניו, אוזניו ישמע וישיב ורפא לו. זה היה בדיוק ההפטרה של שבת יתרו, אז עד באותו שבוע היה בלגן בתוניס, וזה המשיך. אחרי לבנון, זה המשיך לתוניס, ואחר כך למצרים. ולכן אני רוצה כאן לעשות חשבון נפש היסטורי, ללמוד היסטוריה. לצערי, אנחנו חייבים ללמוד גם את ההיסטוריה, ולכן השיעור היום יוקדש להיסטוריה. כתוב, כמי צדך מארץ מצרים, ערינו נפלאות. מצרים הייתה המדינה שממנה יצאנו לחירות, הייתה השיבות שלנו, ויכול להיות שהסוף ההיסטוריה צריכה להיות גם כמצרים. כתוב בזוהר, ושיבחה השם מצרים באוניות, שזה מצרים יהיה גם כן באחרית הימים קשור לעניין הזה שלנו. מה שקורה היום במצרים זה לא דבר פשוט. אריזל אומר שאם יהיה ליקוי חמה בשבט, תהיה צרה גדולה במצרים. היה ליקוי חמה בדיוק בשבט השנה. קורה במצרים מה שקורה. וזה חשוב שנשים לב למה. אנחנו לפני, בשנת תשל"ח, היה הסכם, או תשל"ח, היה הסכם של הסכם שלום במצרים. ובהסכם השלום הזה נתנו חלקים חשובים של ארץ ישראל. סיני עצמו זה לא ממש ארץ ישראל, אבל בתוך סיני יש חלק גדול שזה שייך לארץ ישראל, לפחות עד אל אריש. ונתנו את זה למצרים, וזה בעיה גדולה. לתת חלקים לארץ ישראל לגויים זה בעיה אמיתית, ולכן אמנם היו רבנים שפסקו שבשביל שלום מותר להחזיר לתת חלקים של ארץ ישראל לאריאל, למצרים, אני לא יודע, אני לא התלהבתי מזה, והיה לי בעיה גדולה עם זה, למה? אני אקריא לכם פה כך, מהספר שלי, מה שכתבתי. שלום או ליקוי מאורות. אחרי הסיפור הזה, לפני עשרות שנים כתבתי את הספר הזה, זה יצא לאור בשנת תשמ"ד, זאת אומרת לפני 31 שנה, הספר הזה יצא לאור, ושם כתבתי פרק, שלום או ליקוי מאורות. מדוע? ופה אני אסביר לכם למה אני חושב שכאן קרה משהו לא פשוט. דבר ראשון, היום אנחנו מבינים שיש לנו בעיה אמיתית. אם לא היינו בסיני, אז לא היה רצועת עזה בידי החמאס. החמאס עכשיו יש לו נשק עצום, נשק שמתמודד עם נשק של צה"ל. מבריחים כל הזמן נשק. ועכשיו, כשמובארק נופל, אז כל השאלה של שלום עם מצרים יכול להיות בטל, ולא רק זה, הם יעזרו כעת לחמאס, ועכשיו יש להם קשר בדיוק בתוך ארץ ישראל. אם הצבא המצרי יתחבר עם חמאס, אנחנו בבעיה אמיתית. עכשיו כך, אמנם צריכים לדעת שכל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובה. יש לי גם גימטריה מעניינת, גימטריה של מעניינת. כתוב בירמיהו, ועת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. ועת צרה זה תשע"א, היא ליעקב זה הסכם אוסלו, וממנה יבשע זה יוצא בלבנון ובמצרים. בלבנון ומצרים, ככה, זאת אומרת, מה שקורה בלבנון ומצרים זה לא טוב. לבנון קורה שבדיוק עכשיו משתלט שם החיזבאללה, מצרים משתלטים עכשיו הקיצוניים, זה צרה. בלי הסכם אוסלו לא היה קורה כל הדברים הללו. אנחנו ברחנו מלבנון וחיזקנו את חיזבאללה. כבר עזבנו את מצרים, ועכשיו אנחנו נמצאים בבעיה. נהיה הסכם אוסלו, ועלה החמאס, ואנחנו עכשיו בבעיה גדולה. אני רוצה רק, למה אני רוצה לדבר על זה? יש לי פה בעיה אמיתית שהייתה אז, מדוע? ראשית כל, היה מאמר שאני לא קיבלתי אותו. ומוישה שיינפלד כתב בתשל"ה, אולי אנחנו
מפסידים את ארץ ישראל, כי אנחנו לא רואים לה. זה לא תשובה, אנחנו בידיים מוותרים על ארץ ישראל, זה גרוע מאוד. חז"ל אומרים שבבית שני, למה לא שרתה השכינה? כי לא באנו לארץ. באו רק חלק קטן מאוד עם עזרה, לפני כן עם זובבל ואחר כך עם עזרה. כתוב, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עם זו קניתה. ראויים היו ישראל שיעשה להם נס בביאה שנייה כמו ביאה ראשונה, אלא שגרם החטא. איזה חטא? הזוהר אומר, בגלל שבאו נשים נשואות נוחיות, אבל בגמרא ביומא, משמע שהחטא היה שלא באו. לכן ריש לקיש אמר שם למורה שבאה מבבל, אני שונא אתכם. למה הוא אמר לו, אני שונא אתכם? כי לא באו. וכשהיו צריכים לעלות, ואחרי החזקו של כורש ולא באו, אז הוא אומר, אני שונא אתכם, בגלל שלא באתם. אני רוצה להקריא לכם פה כמה דברים. ראשית כל כתוב כך, מי האיש החכם ויבן לזאת? זה פסוק בירמיהו פרק זה. מי האיש החכם ויבן לזאת? אשר דיבר השם אותו ויגידנה, מה? על מה עבדה הארץ? צריך להבין למה עבדה הארץ. אז גם כן יש לשון בפתיחה לאיכה רבתי, כתוב כך, רבה בברקן הפתח, מי האיש החכם ויבן את זאת? תני רב שמעון בר יוחאי, דע, אם ראית עיירות נתלשות ממקומן בארץ ישראל, דע, שלא החזיקו בשר סופרים ובשר משנים. לא החזיקו מספיק, גם היום יש לנו בעיה עם ההפרש הגדול בין התמיכה שתומכים בחינוך הכללי לבין מה שתומכים בחינוך התורני. לא יחזיקו בשכר סופרים ושכר משנים שנאמר מה עבדה הארץ ומה שמזון לתורתי. כדאי שנשים לב, את סיני התחילו לתת לערבים בדיוק בכ"ח אייר. כ"ח אייר היה יום ירושלים. באותו יום שזכינו לקבל במלחמת ששת הימים שטחים עצומים של ארץ ישראל, כמעט את כל ארץ ישראל קיבלנו, ואז במיוחד את ירושלים, ולדורות יש מי שקבע את כ"ח אייר, יום ירושלים, ובדיוק אז התחילו לתת את סיני למצרים. וכאילו בא לומר לנו שאנחנו צריכים פה לעשות חשבון נפש גדול, למה אין לנו את הזכות להחזיק בארץ ישראל. זאת אומרת, אם נעשה לנו נס שנתנו לנו את ארץ ישראל ועכשיו לקחו לנו את ארץ ישראל, זה ממש בעיה שצריכים היטב היטב ללמוד אותה. אני רוצה רק לקרוא ככה. אלה שרוצים לטעון שזה לא זכות להחזיק את ארץ ישראל, הם לא שומעים תורה ומצוות, זה, יש לי בעיה איתם בגלל הפסוק. פסוק מלכים ב' פרק י' מהפסוקים כ"ד ת"ז, כתוב כך: ירבעם בן יואש מלך על ישראל, וישא רע בעיני השם, לא שר מכל חטאות ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל. בכל זאת מה כתוב עליו? הוא השיב את גבול ישראל, מלבוא חמת עד ים הערבה כדבר השם אלוקי ישראל. אשר דיבר ביד יונאי בן עמיתן, אבי השם בגד חפר, כי ראה השם את עוני עמו מורה מאוד, ואפס עצוב ואפס עזוב, ואין עוזר לישראל. ולא דיבר השם למחות את שם ישראל מתחת השמיים, ויושיע ירבעם בן יואש. הוסיף לו במדרשים, שירבעם הזה זכה להוריש מה שלא זכה יהושע בן נון. וחז"ל קוראים לזה זכות. רואים מכאן שעצם הדבר שיהודים נמצאים בארץ ישראל, בארץ ישראל על ידי יהודים, זה דבר גדול. ולכן, שלטון יהודי כלשהו, אפילו רשעים, יש בזה, זה אמנם לא פשוט, הארץ מקיאה אותנו אם אנחנו לא שומעים תורה ומצוות, כמו שאנחנו רואים את זה בעליל. עקירת גוש קטיף הייתה נורא, כתוב את אשר תישאר ארץ שממה, קראתי קודם מההפטרה של פרשת יתרו. המילה שממה בדיוק גימטריה עקירה. עקירה עשתה שממה לגוש קטיף. מה היה? זה בגלל היה צריך להיות אז מצד הגאווה הבינלאומי רחמנא ליצלן בארץ ישראל, ובגלל עקירת גוש קטיף אז ביטלו את זה כדי שהמשטרה תהיה פנויה לפנות את הגוש. אז כדאי שנשים לב לגימטריות. לסביות זה גימטריה גוש קטיף, הומואים זה גימטריה חמאס. זאת אומרת, בגלל החטא הזה הפסדנו חלקים מארץ ישראל, שם ברחנו מארץ ישראל והפסדנו את ארץ ישראל, הכל בגלל החטא. אז כתוב ככה, אני רוצה לספר לכם, ללכת אחורנית לשלום עם מצרים. אז היה ככה, הרבי מחב"ד היה מתנגד גדול לשלום הזה, הוא טען שזו סכנה גדולה לעם ישראל. רוב הרבנים לא הסכימו איתו, פסקו שבשביל שלום מותר להחזיר.
אני לא בא להיכנס במחלוקת מי צדק בעניינים ההלכתיים שבדבר, אני רוצה רק לראות כעת, לעשות חשבון נפש, מה שאני כתבתי אז. אז אני רוצה לקרוא את הגמרא. תניא רב מאיר אומר, ולמה? אני אומר את זה כי אריזה אומר שאם יהיה בשבט ליקוי חמה, יהיה רעד במצרים, יהיה רעד גדולה במצרים. זה קרה השנה, ליקוי חמה במצרים. זאת אומרת, בעולם של שמש הזה פגע במצרים, לכאורה. תניא רב מאיר אומר, כל זמן שמאורות לוקים סימן רע לשונאים של ישראל. זה לשון סגי נאור, לשונא מפני שהם לומדים במכותיהם, נשאר לסופר שבא לבית הספר ועושה בידו מי דואג, מי שרגיל ללכות בכל יום ויום הוא דואג. תנו רבנן. בזמן שהחמה לוקה סימן רע לעובדי כוכבים, לבנה לוקה סימן רע לשונאים של ישראל, מפני שישראל מונים ללבנה ועובדי כוכבים לחמה, לוקה במזרח סימן רב ליושב מזרח, במערב סימן ליושב מערב, אינני יודע איפה היה ליקוי בדיוק, זה היה בדרום יותר, יותר באוסטרליה אני חושב. בתור הכדור הארץ. בזמן שישראל עושים מסולו של מקום, אין מתיירים בקולגו שלמר, כה אמר השם, על דרך הגויים אל תלמדו, מאותות השמיים אל תחתו, כי חתו הגויים הם ממנו. עובדי כוכבים יחתו, בן ישראל יחתו. עכשיו, בשביל ד' דברים, נאורות לוקים. גם כן, אחד מהדברים של לוקים, אם אני לא טועה את זה, זה גם כן כתוב שם, גם בגלל חטא של משכב זכור, זאת אומרת, עוד פעם מצד הגאווה, קשור לדבר הזה. המרן מסביר, בכורה, מה זה ליקוי לחמה, וליקוי לבנה, וזה טבע, אנחנו יודעים לחשב מראש, מתי יהיה ליקוי. אומר המערב, סיבות אלו שניתנו בלקות המאורות, לפי דעתם, יכחיש החומש הנגלה, כי ידוע שלקות המאורות תלוי במהלך המאורות, חיבורם, ניגודם, מתרחקם, התקרבם באורך ברוחב. ואם כן, איך אפשר לומר שיהיה לקותם תלוי בדברים כאלו, שזה דברים מוכנים, איך אנחנו תולים את זה בעונשים על דברים של חטא? אומר, הרי האדם יודע את מן הלקות שהם על פי החשבון, ואיך יתלו הלקות בחטא המעשים? גם זהו טעות, שאין בדרך החכמים זה להסביר סיבה קרובה, שוודאי תלוי ליקוי המאורות במהלך המאורות, זה ודאי סיבה טבעית, לפי הסיבובים של כדור הארץ עם הרבה השמש, אבל סיבת הסיבות נתנו הם זר, כי אם לא היה החטא בעולם, לא היה דבר זה. כי אין ספק שלקות המאורות הוא פריטות גדול וחסרון בעולם, ואם לא היה החטא נמצא בעולם, לא היה סדר הבריאה נותן שיהיה ליקוי המאורות. נמשיך הלאה. בספר חסידים כתוב כך, לבנה לוקה סימן רע לשונאים של ישראל, לפיכך צריך להתענות, שהרי אדם מתענה על החלום וכל שכן בשביל כל ישראל. גם המשנה ברורה כותב, כשהלבנה לוקה יש להתענות, ונראה הסיבה לכך, מפני שהזמן אינו ראוי לישראל. עכשיו, אני רוצה לציין, חתמו את החוזה במצרים, חוזה השלום במצרים בקמפ דיוויד, בפרשת תוכחה, בכתבו. ושם חתמו על החוזה הזה, היה ליקוי לבנה מלא לפני החתימה. גמרו לחתום, הוא בא לירושלים סאדאת, בפורים חתמו את החוזה, שוב ליקוי לבנה מלא. מיד לפני, לפני זה ולאחרי זה. אז עכשיו ככה, ובאותו שנה היו שני ליקויים. לא באותו שנה, זאת אומרת, זה היה תפשין קודם, וזה היה בשנה אחרי זה תפשין המתת. הכל פנים, זה היה תוך חצי שנה, והליקוי הלבנה אחרי זה היה רק אחרי 3 שנים. אז זה קשה מאוד להגיד שזה אין קשר לדברים. אם כן, כשהיו שני הליקויים סמוכים בתחילת חתימת החוזה בסוף החוזה, הליקוי הבא יהיה רק בקרה 3 שנים. הרי זה מחייב לחשבון נפש שנטלו חתיכות מארץ ישראל, גם בגלל הסכנה, שהרבי מסעד מלובביץ' טען שזה סכנה, והיום אנחנו מתחילים להבין שאולי הוא צדק, שיש כאן סכנה גדולה עכשיו. אם היינו בסיני, לא היה כל הפרשה הזאת של רצועת עזה, הייתה מנותקת ממצרים, אי אפשר להבריח נשק, היום אנחנו בבעיה גדולה עם השלטון במצרים מתחרף, כל השלום הזה לא שווה. את הנייר שחתמו עליו, ומי יודע מה יהיה. לכן אני חושב שבדיוק בפרשה שכתוב,
השמן לב העם ההוא, וזהו, עכשיו, זאת אומרת, לא שמנו לב לכל מה שמתרחש סביבותינו, עכשיו, המצב החדש הזה שכל העולם כרגע גועש וסוער, צריך לפתוח לנו את העיניים ולהבין שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. יכול להיות שהוא רוצה לומר לנו שאנחנו קרובים למשיח, כי קודם גם הגוג יכול לקרוא כעת כעת בכל רגע, יותר מה שתמיד. מדרום יש לנו אויבים, מצפון יש לנו אויבים, ולא סתם אויבים, אויבים בלי כמו טורקיה ואיראן. ודרום יש לתת אולי מצרים הופכת להיות שוב אויב, כמו שהייתה בהתחלה. אנחנו נמצאים בתנועת מלקחיים ששני הדדים, כל זה בא לומר לנו, מה שחזל אמרו, שאם ישראל לא עושים תשובה, הקדוש ברוך הוא מעמיד עלינו מלך קשה, וזה גזירות כאמן, וישראל עושים תשובה. אז המציאות החדשה הזאת באה כנראה לומר לנו, רבותיי, הגיע הזמן, כדי שלא נאחר את הרכבת. הסטייפלר היה צועק על אנשים כשהוא בא אליו ואומר, תעשו עכשיו תשובה, אחרת תאחרו את הרכבת. עכשיו בוודאי שאנחנו צריכים לומר את הדברים האלה, שהעולם כולו סוער, כמו שחזל אמרו, אם ראית, מלכויות מתגרות זו בזו, חכה תצפה לו. אם אנחנו רואים את כל מה שקורה היום בעולם, זה ודאי שאומר לנו להסתכל ולהבין שקדוש ברוך הוא רוצה שנתעורר ונבין את החשיבות של המאורעות האלה. זה דבר אחד. דבר שני שאני הייתי רוצה להבין אותו, אנחנו נסביר את זה, נשתדל להסביר את זה יותר בהרחבה מנדר היום בשבע, זה איך שהקדוש ברוך הוא מגלגל גלגולים של ההיסטוריה כולה. מגילת אסתר בנויה מכל מיני אינטריגות וכל מיני מצבים שהקדוש ברוך הוא מסובב שהכל יהיה לטובת עם ישראל. כמו שני השומרי הסף שרצו להרעיל את אחשוורוש, מרדכי בדיוק יושב ומבין את השפה בגלל שהוא יושב בסנהדרין, יודע שהיא מצפות, יודע את הטרסית. המן זה ממוכן, משנה את הגזרות המלכות, שזה בסופו של דבר עולה לו ביוקר, הוא תקן שלא צריכים את החוקים של הממשלה, בית משפט, אלא מלך לבד יכול לחקוף חוקים, מלך לבד יכול לקבוע גם עונש מוות, לא צריך דרך בית המשפט. ככה היה בפרס לפני שהמן שינה. וגם שינו את החוק. החוק היה בפרס שמלך לא יכול להתחתן עם מלכה רק ממשפחת מלוכה. פתאום לקחו אישה בלי לדעת אפילו את המשפחה שלה, זה בלתי אפשרי היה לפי החוקה הפרסית, בשום פנים ואופן. אבל בגלל הפרשה של ושתי, המן כעס על ושתי, היא הייתה פוגעת בו, היא פגעה בו בשני כיוונים. פגעה בו אישית, הייתה לוקחת נעל ומכה עליו, כשהוא לא עשה מה שהוא רצה. וגם את אשתו היא לא הזמינה, בגלל זה אשתו היא לא הזמינה למשתי אנשים, לכן הוא נתן את היצע למלך להעביר את אותה, הוא גם היה לו חשבון שאולי ביתו תהיה מלכה, אני רואה היה לו בת מוצלחת שיהיה סיכוי אולי שתהיה מלכה, וזה גרם שאסתר תהיה. אז את אומרת, כאן אנחנו רואים דבר מעניין מאוד, עדיין זה מוקדם ללמוד את זה, אבל בכל זאת זה מוקדם. האיש יאיר נווה, שהיום הוא נבחר לרמטכ"ל לחודשיים, הוא איש עם כיפה, איש מאמין ואיש ירא שמיים. וזה מעניין כאן. זאת אומרת, האיש הזה זכה לשבור כמה מחסומים. במדינה החילונית הזאת יש מחסום. בהתחלה, אדם עם כיפה לא יכול היה להתקדם בצבא, לא נכון לא להתקדם בצבא. היה מגיע לאיזו דרגה לא גבוהה ויותר לא נכון. הוא שבר מחסום, הוא הפך להיות אלוף, יש פה אלופים בכיפות, חוץ ממנו יש המדרור ואחרים, אבל המדרור היה מאוד מוצלח, אבל נתנו לו תפקיד שלי להיות ראש הבתי ספר הצבאיים. יש, גם שטרן, אלעזר שטרן היה אלוף, היו כמה אלופים יהודים דתיים, אבל הוא זכה להיות גם אלוף פיקוד. וזה אף פעם לא נתנו לו כיפה, הוא קיבל, היה הראשון שהיה כיפה. אחר כך היה צורך לעשות פקק. יש מריבות פוליטיות בין הרמטכ"ל הקודם, גבי אשכנזי, לבין ברק. אני לא אכנס בפוליטיקה כי אני לא מאמין בזה, אבל אני יודע דבר אחד, שמינו אותו כפקק, לסתור את כסגן רמטכ"ל, זה כבר עלייה בדרגה שאדם עם כיפה יכול להיות סגן רמטכ"ל, זה אף פעם לא היה. עכשיו, בגלל הפוליטיקה, הכל השתבש,
אז ממנים אותו לחודשיים רמטכ"ל. ברגע שכבר היה רמטכ"ל עם כיפה, כבר אפשר יהיה לעשות עוד רמטכ"ל עם כיפה, זה כבר לא יהיה טאבו. עד הטאבו נשבר. מה שהיה להם טאבו נגד הדתיים, הטאבו הזה נשבר עכשיו. וזה מעניין, זה נושא מעניין שאנחנו צריכים להבין אותו היטב מה הקדוש ברוך הוא הנושא. זה נושא שאנחנו עדיין מוקדם ללמוד אותו, אבל אני חושב שזה מעניין. כשהקדוש ברוך הוא מגלגל את כל הגלגולים, הכל, כמו שאצל מרדכי ואסתר, הוא גלגל כל מיני גלגולים כדי שיהיה טוב לעם ישראל. אני חושב שזה מאוד חשוב, כבוד לעם ישראל, שהרמטכ"ל יהודי שומר תורה ומצוות, ואני חושב שזה צעד קדימה בטובת עם ישראל בארץ ישראל, שכל הזמן, היום גם כן, הרבה מאוד מהקצינים, אפילו העוזרים של ראש הממשלה היום, כמעט כולם עם כיפה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שמי שעם כיפה הוא אדם יותר אמין, יותר רציני, ולכן אני חושב שקרה כאן משהו חשוב. מצד אחד, זה מזכיר לנו שהפסדנו את ארץ ישראל, זה לא טוב. מצרים, עשינו שלום, והיום אנחנו אולי נקה על חטא על כך שעשינו את השלום עם מצרים. ויש כבר קולות כאלה שמתחילים לחשוב, אולי יש שגיאה לעשות את השלום עם מצרים, בגלל שהיום אנחנו רואים מה שקורה שם. זה דבר אחד. דבר שני, בדיוק באותו זמן, יש לנו כאן חידוש, כיפה מתקדמת, הכיפה על הראש מתקדמת. אז אני בינתיים מנסה להבין את הקשר, לא, אין לי ברירות בזה, אבל אני חושב שכאן מתרחש משהו בעל משמעות היסטורית.